התקופות ההלניסטיות והרומיות התהדרו ערי ארץ ישראל במבנה, ציבור ומתקני שעשועים. מן המאה שהמסירות הנוצרים עם שכלולם של שיטות חציבה ושל אמצעי הובלה ימית והיבשתית בחברי האימפריה הרומית נפוץ השימוש בשיש בבנייה הציבורית המונומנטלית בערים הרומיות. שיש הפך לסמל עוצמה של העיר לאושרה. אנשים פרטיים השתמשו אף הם בשיש כדי להפגין את אושרה ואת מעמדם הרם. אשקלון הייתה עיר משגשגת, עשירה ותוססת, אז בואו נראה גם חלק מהם. הוגן אבן, אז הוגנים כאלה אפשר למצוא בהרבה מקומות בים התיכון. נמשיך עם הכותרות. בשיש, עמודי שיש מחוירים, המקווים האלה, סרקופגים, סרקופג, אוכל בשר, שונים את הגופה שאינה החלה, סוגרים עניין. נסיע למשהו סרקופג בסיסי, ופה קצת יותר אמנותי. ולסיום סיום את חתולה מהתקופה הרומית שלא חוששת. רצפת ספיפס הנושאת כתובת פה במרכז. אפשר לראות את היתורים הגיאומטריים מסביב, כתובת באמצע, די בסיסית, נחמדה. וכל זאת לצד אותה ילד היפה שנמצאת ממש פה קרוב אלינו. זה משפט כללי על אשקלון, העיר והים. מיקומה של אשקלון ממערב לאזור חקלאי שופע בקרקע פוריה ומקורותיים סמוך לדרך הים ולקצה דרך הפסמים, מקנה ליתרונות כלכליים שהפכו אותה לעיר מרכזית מדרום הארץ. תקופות הרומיות ביזנטיות הגיעה עיר הסיפרי חטא. בעצם פה שמן, יין, בצל. זה הכיכר מהממת, מקסימה.